גלי, מדוע צחקת כשלקחת את הדובון והשכבת אותו לישון? מדוע צחקת? האם הוא סיפר לך סיפור מצחיק על שעון שטיק-טק וטיק-טק וטיק-טק וטיק-טיק? שאלת מה קרה ומה פתאום שכבר לילה ולא יום? מדוע שאלת? האם את נזכרת איך הווילון עם השמש רקד כל היום כל היום בחלון? השם הראשון התאפק על החלום, מדוע בכית?